סמסטריאליות, בקיצור ש"ס, באוניברסיטה העברית מודדים את זה בנקודות זכות, זה אותו דבר. למעשה, אנחנו מדברים 60 שעות, אנחנו מדברים על 30 קורסים, בהנחה שכל קורס זה שעתיים שבועיות במהלך סמסטר אחד. כלומר, אתם אמורים לבחור בערך 5 קורסים בתוכנית שלנו, 5 קורסים בכל סמסטר. שיהיה לכם ככה פשוט וברור. התוכנית שלנו, בניגוד לחוגים אחרים שבהם לומדים למשל פיזיקה, רק או פילוסופיה או ספרות או מה שזה לא יהיה או מתמטיקה, התוכנית שלנו היא מחולקת להקבצים, זה תחומי לימוד, אתם את המילה הקבצים תוכלו לזכור במשך כל שנות הלימוד שלכם. אתם בוחרים 3 תחומים, והתחומים האלה הם למעשה מתחלקים לשניים, אנחנו מאפיינים אותם כהקבצים חוגיים, כלומר אתם יכולים ללמוד תחומים שמלמדים אותם בפקולטה למדעי הרוח באופן מסורתי, כמו פילוסופיה, היסטוריה, יש לכם פה רשימה, לימודים קלאסיים וחינוך, ואתם יכולים לבחור 3 מתוך אלה, אם אתם מעוניינים. אבל יש לנו גם מקבצים מסוג אחר, ולאלה אנחנו קוראים מקבצים בין תחומיים, אותם ניתן ללמוד רק בתוכנית הרב-תחומית, ועל כמה מהם אנחנו נשמע תכף הרצאות, כמו למשל הקבץ שנקרא תרבות דיגיטלית, או הקבץ פסיכואנליזה, רטוריקה, ניהול ומחשבה כלכלית, וגם יזמות בשנים האחרונות. הוא הקבץ חדש ומאוד מבוקש. קוגניציה ויצירה תרבותית, מיתוס, אתם רואים, יש לנו רשימה די ארוכה של כ-20 מקבצים חוגיים, וכמספר דומה, אולי קצת פחות, 15 מקבצים בין תחומיים, כשכל תלמיד יכול לבחור 3. זה יכול להיות 3 מאלה, 3, כלומר בין תחומיים, 3 חוגיים, וכמובן צירוף, 1 מזה ו2 מאלה, לפי השיקול שלכם, לפי מידת העניין שלכם. יש הרבה צירופים שאנשים אוהבים לעשות, כמו לקחת גם פסיכואנליזה וגם חינוך, כי זה מתאים באיזשהו, או משתלב באיזשהו אופן, וגם, לא יודע, רטוריקה, שעוסק, תכף נשמע במה זה עוסק. יש אנשים שלוקחים בלי שיהיה איזשהו קשר מוכח בין הדברים. טוב, אז זאת ההקדמה באמת קצרה. אני אבקש עכשיו מדוקטור ננה אריאל, לדבר על השאלה הזאת, מה זה הקבץ רטוריקה, תראו את התמונה המדהימה הזאת, אפשר לדעת כבר מה זה רטוריקה. ננה, את בטח רוצה לשתף מסך. כן. תודה יוחאי, ושלום לכולם, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. רואן, מעיין, אני אפילו רואה פה ננה אחת, שזה תמיד כיף. שלום כולם, ואני רוצה שנייה אחת לחלוק איתכם משהו שרץ באינטרנט בשבועות האחרונים, אולי נתקלתם בו, אולי לא, ובכל מקרה אני אבקש מכם, בלי שאני נותנת לכם שום הקשר, שום קונטקסט, אחרי שנקרא את זה שנייה אחת, אולי לכתוב בצ'אט, למה זה מתייחס, מה זה בכלל. אני גיא, ואני לא מדליק אורות בכביש בלילה, כי 1, אני לא כבשה, אני לא חלק מעדר, 2, אני מסרב לנהוג מתוך פחד, 3, אני רואה מצוין גם בחושך, 4, אני מכבד את זכותכם להדליק ומצפה שתכבדו את זכותי לא להדליק, 5, אם נהגים אחרים לא רואים אותי זה מעיד על בעיה שלהם, 6, זה אולי החוק אבל הוא מפר זכויות אדם בסיסיות, 7, יש לי מגבלה רפואית וזכותי לא לחשוף אותה, 8, אני פועל על פי מצפוני כחבר בארגון נוהגים בחשיכה, 9, הדרישה שכולם ינהגו אותו דבר היא פשיזם, ו10, תאונה היא תופעה טבעית, יש לתת לגוף להתגבר עליה. אז בלי שאמרתי על זה כלום, מה זה הדבר הזה? מאיפה זה מגיע? מתנגדי חיסונים. לא ראיתי מי אמר, ביקורת על מתנגדי חיסונים, אני חושבת שכולנו קולטים את זה מאוד מהר, והשאלה היא איך אנחנו בכלל קולטים את זה? הרי לא כתוב פה בשום מקום, מתנגדי חיסונים הם כמו אנשים שלא מדליקים אורות בכביש בלילה, זה לא נמסר לנו בשום מקום, ובכל זאת אנחנו ישר מבינים את זה, אנחנו מבינים את זה
כי אנחנו מביאים את ההקשר של הדיון הציבורי, ואנחנו מזהים ומזהות את הטיעונים השגורים של מתנגדי החיסונים, גם כשהם מתייחסים בכלל לתחום אחר. טיעונים כמו, אני לא רוצה ללכת, אנשים שלוקחים חיסונים הם חלק מעדר, החיסונים הם פגיעה בזכויות החירות של הפרט, הקורונה היא תופעה טבעית שפשוט צריך לתת לה להתרחש. אז למרות שזה לא נמסר בשום מקום, אנחנו ישר מבינים את זה, וברור לנו שהכרזה הזאת מנסה לחשוף את האבסורדיות של הטיעונים של מתנגדי החיסונים, דרך השוואה שלהם לתחום אחר שהרבה יותר קל לנו לתפוס אותו. תחום שבו הסכנה נראית לנו הרבה יותר מוחשית ומיידית, כמו תאונות בכביש, זה משהו שאנחנו מכירים אותו, שמוכר לנו, שידוע לנו, שהסכנה בו נראית ממש קרובה, לעומת הקורונה שלפעמים היא נראית כמו איזה דבר ארטילאי. אז סוג כזה של טיעון שהכרזה הזאת משתמשת בו, נקרא טיעון מתוך אנלוגיה. זה טיעון עתיק שאפשר למצוא אותו מימי יוון העתיקה, אין פה שום דבר חדש. וטיעון מהסוג הזה מנסה להשוות בין שני תחומים או מקרים, במקרה הזה מתנגדי חיסונים מצד אחד ונהיגה בלילה בלי אורות מצד שני, ולהשליך מתחום אחד על תחום אחר. במקרה הזה חייבים להגיד, האנלוגיה היא טיפה מניפולטיבית, כן? יש הבדל מאוד גדול בין שני המקרים, ומצד שני היא מאוד אפקטיבית מבחינה רטורית, היא חושפת משהו בזמן שבו הטיעונים של מתנגדי החיסונים כל כך בולטים בשיח הציבורי. אני לא יודעת, אולי מישהו בקהל פה גם מבין מתנגדי החיסונים, זה בכלל לא משנה כרגע. עכשיו, למה היא עוד אפקטיבית, הכרזה הזאת? ראיתם שלא כתוב בשום מקום שמדובר פה בכלל על מתנגדי חיסונים. זה לא נמסר לנו. אנחנו לא מואכלים בכפית. אף אחד לא אומר לנו את זה. אז איפה זה קורה? איך אנחנו יודעים זה? האנלוגיה מתעוררת בתוך תודעתנו, בתוך נפשנו. האנלוגיה לא נמצאת בשום מקום, היא נמצאת רק אצלנו. וכשלא מוסרים לנו את המסקנה בצורה מפורשת, אלא שהמסקנה מתעוררת בתודעתנו ובנפשנו, היא הרבה יותר חזקה. אנחנו מרגישים כאילו אנחנו חשבנו על זה, ולא אמרו לנו את זה. ולזה יש שם נפלא ביוונית, זה נקרא אנטיממה, טיעון שנמצא בתוך הנפש. הוא לא נמצא בשום מקום, הוא נמצא אצלנו, בתודעה. אז ברוכים הבאים וברוכות הבאות למדעי הרוח ולתחום הרטוריקה. אני תמיד אומרת לתלמידים שבתקופות של אי יציבות ציבורית, פוליטית, רפואית, זה דברים שהם גרועים לעולם, אבל נפלאים לתלמידי רטוריקה, כי יש לנו הרבה חומר לעבוד איתו, הרבה דיונים וויכוחים בשיח הציבורי. ולא צריך האמת ללכת רחוק לקורונה ולדברים ברומו של עולם, גם דברים יומיומיים לחלוטין, שיחת חולין בחיי היום-יום, SMS, כל דבר שאנחנו אומרים, כל דבר שנמצא בשיח הוא רטוריקה. רטוריקה, כמו שאנחנו מתייחסים אליה בהקבץ הזה, היא היכולת לעשות דברים ממילים, היכולת של אנשים להשפיע באמצעות השפה, ואגב לא רק שפה מילולית, לא רק מילים, אנחנו מדברים גם על שפת גוף, אנחנו מדברים גם על דימויים ויזואליים, משלטי חוצות ופרסומות ואימוג'י ועד אומנות, כן? גם דימויים ויזואליים הם רטוריקה. בהקבץ הזה אנחנו מבינים איך אנשים משפיעים באמצעות השפה, מה הם עושים עם טיעונים, שזה אחד הדברים הכי אולי קריטיים בעידן המידע, שאנחנו מוצפים כל הזמן בדימויים ובמילים, ואנחנו צריכים לעשות הבחנות בין אלפי הדימויים והתמונות והמילים שאנחנו מוצפים בהם מדי יום. אנחנו מדברים על האופן שבו אנשים מציגים את עצמם בחיי היום-יום. אנחנו מדברים על האופן שבו אנשים משתמשים ברגש, בגוף. בהקבץ של רטוריקה, שאנחנו גם כמובן מתייחסים להיסטוריה ולפילוסופיה של הרטוריקה מימי יוון העתיקה, הרטוריקה קשורה מאוד לפילוסופיה, לראשית הדמוקרטיה, וגם על זה אנחנו מדברים. ובנוסף בהקבץ הזה יש משהו די ייחודי במדעי הרוח, והוא גם סדנאות מעשיות. זאת אומרת, מי שיבחר, וזה ממש לא חובה, יכול ללמוד גם סדנאות ברטוריקה מעשית, בדיבייט ובכתיבת בלוגים, כלומר, לא רק לחשוב באופן ביקורתי ותיאורטי והיסטורי ופילוסופי על הרטוריקה, אלא גם ממש להתנסות בפרקטיקה. אז אני מוסרת לכם כאן בצ'אט את המייל שלי לכל מי שיהיו לו שאלות נוספות, פחות טכניות, אלא יותר על מה עושים בהקבץ הזה. נתתי לכם פה ממש רק טעימה, אז אתם מוזמנים לכתוב לי. ומי שרוצה לשמוע עוד על
אנשים שעושים דברים עם מילים. אני מאוד מאוד אשמח לפגוש אתכם באוקטובר במבוא לרטוריקה. בהצלחה לכולם. יופי, תודה לדוקטור ננה אריאל. עכשיו פרופסור שי פרוגל יספר לנו על קצה המזלג, מה הדבר הזה שנקרא פסיכואנליזה ומה לומדים אצלנו. שי, בבקשה. אוקיי, תודה יוחאי, ברוכות וברוכים הבאים. עוד לפני שאני אעלה את המצגת ואסביר טיפה מה זו פסיכואנליזה, אז אפשר לראות קצת יחסים בין ההקבצים השונים, אשתמש בכרזה שהציגה ננה. אז היא דיברה על המשמעויות הרטוריות שאולי משתמעות מתוך הכרזה. אנחנו נראה, תכף אני מיד אסביר, אבל אני בטוח שכולכם וכולכם מכירים את מושג הלא מודע. מנקודת מבט פסיכואנליטית היינו מסתכלים קצת על המסרים הלא מודעים שקיימים בתוך הכרזה הזאת, ואולי היינו רואים שהיא חורגת הרבה מעניין החיסונים. עניין החיסונים אולי הוא עניין מאוד קטן פה ביחס למה שיש פה בכרזה. אבל בואו נבין קצת רקע, למה בכלל כדאי או נכון לחשוב בכיוון הזה. אז אני אעלה רגע מצגת. כיניתי אותה 3 שאלות על פסיכואנליזה, והשאלה הראשונה כמובן, מה זה פסיכואנליזה? אז הפסיכואנליזה היא תיאוריה פסיכולוגית קודם כל מקורית, אני מתאר לעצמי שאת השם רבות ורבים מכם מכירים. זיגמונד פרויד היה רופא, רצה לפתח גישה ביולוגית דווקא לטיפול פסיכולוגי, אך הוא לאט לאט הבין שהמרחב התרבותי ממלא תפקיד חשוב במצבו הנפשי של האדם, לא מהצד הביולוגי. לכן מהבחינה הזאת הפסיכואנליזה מבקשת איכשהו להשלים פערים ביחס לפסיכולוגיה האנושית, שיש בין גישות ביולוגיות והתנהגותיות לבין המציאות הפסיכולוגית של האדם. לשם כך נוצרו בה מספר מושגי יסוד שחלקם כבר חלחלו לתוך התרבות. חשוב לומר גם בהקשר להקבץ הקודם של רטוריקה, ואני בעצמי מלמד בהקבץ רטוריקה קורס על רטוריקה מנקודת מבט פסיכואנליטית, שפסיכואנליזה היא בעצם גילתה קודם כל דבר שנשמע לנו מאוד טריוויאלי היום, והוא שניתן לטפל בנפש באמצעות דיבור, וזה אם תרצו הקשר לרטוריקה והקשר בכלל למדעי הרוח. ולאט לאט התפתחה לכדי תיאוריה מקורית על הנפש האנושית, שהרבה מושגים שלה היום מאוד מרכזיים בתוך התרבות, גם למי שלא עוסקים בפסיכולוגיה או בפסיכואנליזה, לא מודע, הדגש על המיניות, החלום, תסביך אדיפוס ועוד, ומכך היא הפכה גם למקור ליצירה תרבותית ולפרשנות של התרבות. אז כן, פסיכואנליזה, אם נסכם במשפט אחד בעקבות פרויד, אבי הפסיכואנליזה, היא זאת שחשפה לעולם ולבני האדם את המימד הלא מודע של המרחב הנפשי. עכשיו, למה ללמוד פסיכואנליזה? א', היא מספקת פרספקטיבה חדשה להתבוננות על התרבות ועל תוצריה, שוב מעבר להיותה תיאוריה פסיכולוגית מאוד מאוד משמעותית בתרפיה. מה ששמתי פה כציורים, זה הנה פרשנות מקורית מאוד של ציור של ליאונרדו דה וינצ'י, שבאמצעות הפענוח הפסיכואנליטי חשף איזשהו נשר שמופיע שם באופן סמוי בתוך הציור, וקשור לחוויית ילדות של ליאונרדו דה וינצ'י. כן, זאת איזושהי המחשה ויזואלית מאוד פשוטה של הדרך שבה אפשר לראות יותר ממה שניתן לראות, גם בדיבור אבל גם ביצירות אומנות. אנחנו יודעים היום שבדרך כלל הבנות מעמיקות של דמויות היסטוריות, כל מיני ביוגרפיות, יתחילו כמעט באופן טבעי מהילדות המוקדמת, וזה גם פסיכואנליזה. לחשוב שאם אתה רוצה להבין אדם, גם אדם גדול, אתה צריך להבין את חוויות הילדות שלו, ובכלל לפענוח כל מיני סמלים וטקסטים, אין לנו הרבה זמן לדבר על זה, אבל אני מקווה שהכיוון מחשבה ברור. יש פה איזשהו תפיסה, איזושהי פרספקטיבה חדשה, שחושפת הרבה דברים סמויים, לא רק בנפש האדם, אלא גם בתוצרי התרבות. והיבט נוסף, מאוד משמעותי, בוודאי בעיניי, אני גם אלמד בשנה הבאה קורס בסיסי על פרויד בתוכנית, היא חורגת
גם מפענוח טקסטים לאיזושהי עמדה ממש פילוסופית ביחס לקיום האנושי, ועוסקת בהרבה מאוד שאלות יסוד במדעי הרוח, מה מניע את האדם, כיצד עושים שיפוטים מוסריים, מדוע אנחנו מעדיפים אנשים מסוימים על אנשים אחרים, מה מביא אדם לחיות בחברה, ועוד שאלות רבות שהפילוסופיה וההיסטוריה והתרבות בכלל עסקו בה, והפסיכואנליזה מציעה גישה נוספת. אז אם כן, למה פסיכואנליזה במשפט אחד? כי באמת אחת מן הפרספקטיבות החדשות והמקוריות ביותר על הקיום האנושי בתקופה המודרנית והפוסט-מודרנית, אפשר לומר. עכשיו שאלה אחרונה, מדוע דווקא בתוכנית הבינתחומית? אז התשובה הכי בסיסית והכי פורמלית, זאת המסגרת האקדמית היחידה, ולא רק באוניברסיטת תל אביב, שמציעה מסלול מובנה בזרם החשיבה המרכזי הזה של התרבות המודרנית והפוסט-מודרנית. זה נכון שתמצאו פה ושם קורסים על פסיכואנליזה, אבל אפילו בחוג לפסיכולוגיה אין תוכנית מסודרת ושיטתית של לימודי פסיכואנליזה. זאת אומרת, זה המקום היחיד שניתן ללמוד בצורה מסודרת את התחום, והיא גם קשורה לתוכנית הבינתחומית מבחינה זאת שהיא לעצמה גישה בינתחומית שמשלבת בין יסודות שונים של מדעי הרוח. גם פרויד וממשיכיו התעניינו באופן מיוחד בקשרים בין פסיכואנליזה לפילוסופיה, בין פסיכואנליזה לספרות, בארכיאולוגיה, במיתוסים וכיוצא בכך. מה שברצוני לטעון אם כן, שמי שמעניין אותו או מעניינת אותה גישה בינתחומית, יכולה ללמוד מהפסיכואנליזה גישה בינתחומית מהי. זהו, אני מקווה שבאופן בסיסי הצגתי ככה את השאלות מה זה פסיכואנליזה, למה פסיכואנליזה ומדוע דווקא בתוכנית הבינתחומית. כמובן אם תהיינה שאלות אני אשמח להשיב עליהן. בהצלחה בלימודים. תודה לפרופסור שי פרוגל. באמת אני הייתי בא ללמוד פסיכואנליזה וגם רטוריקה, אבל אני חושב שיש עוד דברים מעניינים, כמו למשל מה שעכשיו תספר לנו דוקטור כרמל וייסמן על הקבץ תרבות דיגיטלית. בבקשה כרמל. אז שלום לכולם, אני מקווה שאתם ככה רואים את הרקע הווירטואלי שלי, גם זו רטוריקה, נכון? רטוריקה חזותית, זה אומר משהו, לא צריכה להגיד כלום, יכולה לסגור פה, נכון? אני אתחבר קצת לקרזה הזאת שכולם דיברו עליה, שאולי בהקבץ תרבות דיגיטלית השאלה שאני אשאל זה אם יש איזושהי משמעות לזה שהקרזה הזו והשיח סביבה קורים באינטרנט דווקא. האם שיח כזה על התנגדות חיסונים או השוואה או כל דבר אחר היה מתנהל אחרת, הייתה לו משמעות אחרת אם הוא היה קורא בכיכר העיר, מפה לאוזן, במדיה אחרת, רק בטלוויזיה והציבור משתתף בזה כצופה. זאת אומרת, אנחנו באמת חיים בתקופה שבה הדיגיטל הוא חלק מכל דבר. זה אפילו טאוטולוגי לומר תרבות דיגיטלית, כי איזה היבט של התרבות הוא לא דיגיטלי. איזה חוג היום מרשה לעצמו לא לעסוק בדיגיטלי. באיזה הקבץ בתוכנית שלנו לא תעסקו באיזשהו מקום במשהו שקורה על גבי הרשת. אז בעצם מה הייחוד של לעסוק בתרבות דיגיטלית כהקבץ בפני עצמו? זה יותר באמת להסתכל גם על התפקיד של הטכנולוגיה בסיפור הזה. המקום של הטכנולוגיה והקשר של הטכנולוגיה עם השפה, הסימבוליקה, החברה, התרבות וכל מיני דברים אחרים כאלה. אז אני רוצה להראות לכם משהו, בואו נראה, כן, אוקיי, מה זה? מה אתם רואים כאן? Jesus? כן, נכון. אז יש פה איזושהי תמונה איקונית באמת, צליבת ישו וכולי. יש משהו מוזר בתמונה הזו? משהו יוצא דופן? שיש אנשים שהם עוזרים לו? אוקיי. יש משהו מוזר באנשים האלה? משהו יוצא דופן? יש להם הילה סביב הראש ואחד אין לו. נכון, יש להם הילה סביב הראש ואחד אין לו.
אז תראו, זאת באמת תמונה עתיקה מז'אנר שנקרא donor portraits, פורטרטים של תורמים, של פטרונים, אנשים עשירים ונוצרים אדוקים, שהיו בעצם מזמינים מצייר ציור איקוני מחייו של ישו, ותורמים אותו לכנסייה, וזה היה מוצג על המזבח, והתורם עצמו היה מצויר לתוך הציור. זה היה חלק מהעניין. עכשיו זה קשה להבחין בהתחלה, זה נראה כזה כמו עוד תמונה מעניינת מתולדות האומנות של דת, יש 1,000 כאלה, נכון? אבל הבחור הזה שאין לו מילה, הוא בעצם התורם, כן? ג'קובו, ברטולומיאו, משהו כזה קראו לו, זה ככה, שהיא תמונה מפורסמת, יש הרבה בז'אנר הזה, ובעצם אתם רואים שהוא מצויר ככה פחות או יותר באותו גודל עם כל המלאכים ואנשים, whatever, שהיו באמת בסיטואציה, ופתאום התורם, בן אדם שחי בימי הביניים, מחוץ לזמן ההיסטורי הזה, מבקש שיציירו אותו לתוך התמונה, משתתף בסיטואציה הזאת, נכון? עכשיו זה משהו נורא מעניין כזה, באמת אם לא תלמדו תולדות האומנות או היסטוריה של ימי הביניים, לא תדעו שהיה דבר כזה, ואני רואה בזה תקדים מושלם לסלפי, מה שיש לנו היום, נכון? זה איזשהו ז'אנר מאוד מאוד מוקדם של סלפי, אנחנו נוטים לחשוב על סלפי כעל פורטרט, כן? כמו פורטרט עצמי של האומן בציור, אבל לא, מבחינת הפרקטיקה החברתית, מה באמת המשמעות של סלפי, מה עושים עם סלפי, מה אומר סלפי, זה הרבה יותר דומה לפורטרטים האלה של התורמים, שרצו להכניס את עצמם לסיטואציה, רצו להיות חלק מהסיטואציה ולהגיד, אני מעריץ את הבן אדם הזה, אז אני רוצה להרגיש שהייתי שם, כן? קצת כמו ריהנה או כל דבר אחר. אז זה ככה באמת איזושהי אנקדוטה קטנטנה ודוגמה, רק כדי לדבר על זה שבהקבץ תרבות דיגיטלית אנחנו באמת לא מנסים ללמד אתכם על מה קורה עכשיו באינטרנט. זה משהו שאף אחד לא יכול ללמד אתכם ולא יודע יותר טוב מכם מה קורה לכם עכשיו. אבל אתם לא עוצרים לחשוב על זה בדרך כלל, ואין לכם כלים לחשוב על המשמעויות וההשלכות של זה. ובהקבץ אתם תקבלו פרספקטיבה פילוסופית והיסטורית על כל הדברים האלה. בעצם מעל ההקבץ מרחפת איזושהי שאלה גדולה, של מה המעמד של כל התיאוריה החברתית, הפילוסופית, הפסיכולוגית, הרטורית, את כל הדברים האלה שלומדים אותם בעצם בחוגים אחרים ובהקבצים אחרים, כל מה שפיתחנו עד עכשיו, האם זה עוזר לנו להסביר את הפרקטיקות האלה, את העידן הדיגיטלי שאנחנו חיים בו? באיזה מצבים דקארט, מרקס, פוקו, פרויד צודקים יותר מתמיד ורק צריך לעדכן אותם למאה ה-21? ובאיזה מצבים מסתבר לנו שהעתיד הוא בעצם העבר העוד יותר רחוק, מה שנדמה חדש בעצם חוזר לימי הביניים, ליוון העתיקה, או אולי אפילו עוד יותר מוקדם, כן? ובאיזה מצבים אנחנו חייבים לפתח כלים חדשים לגמרי, כדי להבין מה קורה כאן, מה באמת חדש, ומה הם הכלים האלה. אז באמת המגוון של הקורסים רחב, וכל שנה התמהיל קצת משתנה, מגיימינג ואומנות דיגיטלית לכלכלה שיתופית וטכנולוגיות פיננסיות, בינה מלאכותית, דת בעידן הדיגיטלי והטכנולוגיה כדת. אפילו הדוגמה שהראיתי לכם כרגע מראה לכם בעצם ששורשים של כל מיני פרקטיקות טכנולוגיות בעצם נמצאים הרבה פעמים בפרקטיקות דתיות בעבר, פילוסופיה ואתיקה של טכנולוגיה ועוד. אני לא יודעת איך אני עם הזמן, נראה לי שכבר עברו לי 5 דקות, אבל אם עוררתי קצת את הסקרנות שלכם ואתם רוצים להתחיל לטעום קצת מהמגוון של הנושאים ונקודות המבט הרב תחומיות על זה, אז יש לי גם פודקאסט לקהל הרחב, שנקרא המצב הפוסט אנושי, שחלק גדול מהפרקים שלו עוסקים ספציפית בנושאים של תרבות דיגיטלית, והם גם מתומללים עם לינקים ומקורות, וזה נותן לכם כבר קצת הצצה לפרספקטיביות של ההקבץ, אז אני שמה לכם את זה בצ'אט, ותודה רבה, מקווה לראות אתכם. תודה לכרמל וייסמן, והדובר האחרון בהקשר הזה זה דוקטור קוטי שוהם, שנמצא בשטח, משדר לנו מהשטח. מה אתה יכול לספר לנו, קוטי, על הקבץ ניהול ומחשבה כלכלית? קודם כל אני רוצה לספר על זה שאני ממש מקנא בסטודנטים, כי ההרצאות שהיו כל כך מעניינות ועולמות חדשים הולכים להיפתח בפניהם, ואני עכשיו בפתח של בניין גילמן של אוניברסיטת תל אביב, בניין גילמן שבו נמצאת הפקולטה למדעי הרוח, והקמפוס יפה ורחב ידיים וירוק, ורק מחכה שהסטודנטים יגיעו. כבר הקורונה הזאת קצת הרחיקה את הסטודנטים מכאן, ואני מקווה שאתם בשנה הקרובה תהנו מחוויית לימודים שהיא לא רק דרך הזום,
אלא ממש תגיעו לכיתות, זה אחרת לגמרי ללמוד בכיתות. אז קודם כל תודה רבה על זה. זה הדבר הראשון שאני רוצה לומר. הדבר השני זה כמובן לספר קצת על גבץ ניהול ומחשבה כלכלית. כפי שאתם יודעים, בשנים האחרונות עולם הכלכלה הפך להיות לחלק מאוד מאוד דומיננטי בחיים שלנו, במובן הזה שאנחנו מודעים יותר, יש הרבה יותר עיתונים כלכליים, יש תוכניות בטלוויזיה שהן תוכניות כלכליות, כל אחד מאיתנו מבין היום הרבה יותר את המשמעויות של עולם הכלכלה על חייו, לדוגמה מחירי יוקר המחיה, משכנתאות, ריבית, אלה דברים שכל אחד מאיתנו חושב עליהם, או יודע, פנסיה לדוגמה, הוא יודע שהם ישפיעו על חייו בצורה מאוד מאוד משמעותית. בהקבץ ניהול ומחשבה כלכלית, אנחנו למעשה לומדים על הכלכלה, לא את הכלכלה. כלומר, אנחנו חושבים, מפתחים חשיבה על עולם הכלכלה וגם על עולם הניהול. לדוגמה, אנחנו לומדים היסטוריה ופילוסופיה של המחשבה הכלכלית. איך הדברים התחילו, איך הם התפתחו לאורך ההיסטוריה. מושגים שהיום אנחנו מוכנים לקבל כמובנים אליהם ואנחנו לא מערערים עליהם. לדוגמה, קניין פרטי. אלה מושגים שהתפתחו לאורך ההיסטוריה ולא תמיד היו כפי שאנחנו מבינים אותם היום. מושגים של צדק חלוקתי. מי מגיע לו יותר, מי מגיע לו פחות. האם בכלל, מהו שוויון כלכלי? אנחנו היום יודעים היטב, רגע, כן, אני זז מהרעשים. היום אנחנו יודעים היטב שסוגיות של אי שוויון חברתי ואי שוויון כלכלי משפיעות על כל אחד ואחת מאיתנו. ניהול, בואו ניגע קצת בניהול. עולם הניהול הוא עולם מרתק. האם הניהול של סטיב ג'ובס היה דומה לניהול של בזוס, והאם הניהול של בזוס דומה לניהול של אילון מאסק? אז כפי שאתם תבואו ללמוד אצלנו, אתם תראו שמנהלים שונים השתמשו בגישות שונות ברמה הפילוסופית, ברמת השקפת העולם, ברמה המושגית, כדי להגיע להישגים שלמעשה הם היום הם המניעים של העולם. אז בהקבץ ניהול ומחשבה כלכלית אנחנו מרימים את העיניים, פוקחים אותם ומסתכלים על עולם הניהול והכלכלה בדרך שלא לומדים בפקולטה לניהול. בדרך שלא לומדים בפקולטה לכלכלה, אלא בדרך או בכלים של מדעי הרוח, שבוחנים את עצם הרעיונות שבבסיס התיאוריות הניהוליות והכלכליות המקובלות של ימינו. בכך אתם תקבלו כלים מאוד מאוד משמעותיים להתנהל בעולם הניהולי-כלכלי, כשתסיימו ואפילו תוך כדי הלימודים. אז בהצלחה לכולם, ואני כאן תמיד בשביל לענות על שאלות נוספות. להתראות. תודה לקוטי שוהם, ואלה היו באמת 4 הקבצים, שהם חלק מתוך מגוון גדול, ויש לכם אפשרות כמובן להתוודע לכולם, גם באתר של התוכנית, ועכשיו אני אבקש מגברת שירה פרנקל, מזכירת התלמידים של התוכנית, לומר כמה מילים על נושא הרישום, מה שאנחנו קוראים הבידינג. בבקשה שירה. תודה רבה. אז אני שירה, מזכירת התלמידים, אני רגע מקשרת אתכם, משתפת. רואים? כן. כן. יופי. אני קודם כל אדבר לפני שנשים את הסרטון על הבידינג, על מבנה תוכנית הלימודים קצת. חלק כבר יודעים, חלק כבר תהיו איתי בקשר, אבל אני אעשה קצת סדר. אני אכנס, זה למעשה ידיון של שנת הלימודים תשפ"ב. אני אכנס למבנה תוכנית הלימודים, וכאן למעשה רואים את החלוקה של ה-60 שעות שפרופסור יוחאי אופנהיימר דיבר בהתחלה. התוכנית אצלנו למעשה זה 60 שעות, חצי תואר, וזה למעשה מחולק ל3 הקבצים, 20, 16 ו4 שעות זה למעשה 2 קורסי החובה, שזה למעשה מכיל את כל מה אתם אמורים ללמוד בתואר אצלנו. אני אחזור רגע אחורה. אוקיי, שימו לב, יש פה את כל המידע. אז כפי שראינו, יש למעשה את קורסי החובה. בשנה הראשונה, למעשה אתם אמורים ללמוד את קורסי החובה.
איזה קורסי חובה? את קורסי חובה בשלושת ההקבצים, ואת קורסי החובה של התוכנית. איפה מוצאים את קורסי החובה של התוכנית? כאן באותה רובריקה, בטור של התואר הראשון, רשום קורסי חובה כלליים לשנה א', יש כאן את ההסברים, ופה למטה יש את רשימת הקורסים, שהקישור לא מביא. פירוט קורסים. הנה. לא תקנו לנו את הקישור שביקשנו. אוקיי, בואו תראו כאן. אז למעשה יש שני קורסי חובה, כמו שאמרתי, של התוכנית, יש כתיבה אקדמית וקורס מבואי. הקורס מבואי למעשה יש שתי אופציות, שתי אפשרויות, קורס בסמסטר א' או קורס בסמסטר ב', אתם בוחרים אחד מהם. לאחר מכן אתם צריכים גם כתיבה אקדמית, זאת אומרת, שימו לב, יש מספר קבוצות, בוחרים קבוצה אחת. וזה מדובר בשנה הראשונה את שני הקורסים האלו. אחרי שבחרתם את זה ושיבצתם במערכת, אנחנו הולכים אחורה, ואנחנו צריכים הרי למעשה 3 הקבצים. איזה הקבצים יש? יש שני סוגים, כמו שפרופסור יוחאי אופנר אמר, יש את מבנה הקבצים החוגיים, ויש את מבנה הקבצים הבין-תחומיים. החוגיים למעשה זה החוגים של הפקולטה למדעי הרוח. יש חוגים, וכל חוג נתן עבורנו הקבץ, טעימה מאותו חוג. אני אקח כדוגמה את הקבץ ארכיאולוגיה. וכאן למעשה מה שאנחנו רואים פה זה המבנה של אותו הקבץ. מה אנחנו אמורים לעשות לאורך כל 3 שנים. אם במידה ונגיד החלטנו, אז מומלץ לשמור את זה כדי שנדע איך אנחנו מתקדמים בשנים הבאות. יש פה מספר אופציות למשל, יש כאן תחום ארכיאולוגיה של ארץ ישראל, או מזרח הקדום, אנחנו בוחרים את הנושא שמתאים לנו, ופה זה המבנה לפי החלוקה, למשל קורסי חובה פה, ארכיאולוגיה של ארץ ישראל, ארכיאולוגיה מאי, שיעורי בחירה, והסך הכל יוצא 20 שעות, שזה כולל סמינר או רפרט. איפה אנחנו רואים, אחרי שאנחנו יודעים מה אנחנו אמורים ללמוד, אני גוללת למטה, ואנחנו רואים פה את רשימת הקורסים. כל ההקבצים בנויים אותו דבר, יש את המבנה ולמטה רשימת הקורסים. אז פה למעשה אני מחפשת את הקורסים שהיו רשומים לי במבנה. למשל, הנה ארכיאולוגיה מאי, אז אני רואה את המספר קורס שלו, את השם, איזה יום, שעה, וכמובן גם איזה בניין, ומהי המטלה, אם זה מבחן, מבחן בית, וכן הלאה. בשנה הראשונה, כמו שאמרנו, זה קורסי חובה. עכשיו, קורסי חובה בכל אחד מההקבצים, וכל התואר הוא 60 שעות. כשמחלקים ב3 שנים 60, זה בעצם 20 שעות בשנה, שזה בערך 10 שעות בכל סמסטר, שזה בסך 5 קורסים בכל סמסטר. הממוצע הוא בדרך כלל כ6 שעות בכל הקבץ, כ3 קורסים בכל הקבץ. אז אני בוחרת למשל את ארכיאולוגיה מאי, ארכיאולוגיה משחר, ובוחרת לפי המבנה את הקורסים הבאים. זה ממש פאזל. אני הולכת רגע אחורה, נעשה את זה רגע. אוקיי. אז זו הייתה דוגמה למעשה איך אנחנו מחפשים הקבץ חוגי, ונעבור לבין-תחומי. ניקח למשל את הקבץ רטוריקה. אוקיי, כאן שוב, זה על אותו עיקרון, כמו שראינו מקודם, יש את המבנה של ההקבץ, יש לנו פה 4 שעות חובה, 6 שעות ליבה, עם סמינר זה יהיה 20, ובלי הסמינר 16. פה לא רשום את השמות, אני אראה את השמות של הקורסים ברשימת הקורסים למעשה. אוקיי, אלו 2 קורסי החובה, זאת אומרת שחייבים ללמוד את שניהם, מבוא לרטוריקה ויסודות בניתוח רטורי. שימו לב שפה זה בין 12 ל-2, 10 ל-12, הכוונה בעצם זה 4 שעות חובה. מומלץ, כמו שאמרנו, 6 שעות בכל הקבץ, אז מומלץ לקחת בנוסף לשני אלו גם קורס אחד מהליבה. אוקיי? יש אפשרויות של ליבה, פשוט בוחרים אחד, או מסמסטר א' או סמסטר ב', וזה למעשה יעשה לנו בעצם את ההקבץ הזה, וככה עוברים על 3 הקבצים. מה שחשוב לי לציין, כי גם שאלו אותי גם בצ'אט וגם במיילים, מה קורה אם יש התנגשות? אם יש התנגשות שקורס חובה מתנגש עם קורס חובה שחייבים או בהקבץ אחר או בחוג אחר. מה שלמשל אם פה מתנגש לי הקורסי חובה, אז מומלץ לקחת למשל את קורסי הליבה, ובשנה ב' להשלים את קורסי החובה. אוקיי? אבל בשנה ב' לדאוג ולהשלים אותם. לא קרה כלום, זה עדיין לומדים, פשוט להשלים בשנה אחרי זה. ואפשר גם לשאול אותנו בפרטי, ספציפי, לבוא אלינו, רק לתאם מראש. מה עוד רציתי להראות לכם? שנייה, תחוצה.
פה יש אגב את כל הפרטים שאתם צריכים, גם הפרטים של התוכנית שלנו, גם השקלול, ושימו לב, יש פה את הקישורים נוספים. מה שרציתי גם להראות לכם, דבר אחרון לפני הבידינג, זה את לוח הבחינות, אוקיי? גם יהיה לכם את זה במערכת המידע האישי שתגיעו אחרי שתירשמו, אבל פה בלוח הבחינות יש את כל למעשה הבחינות, זאת אומרת תאריכים, מועדים של התוכנית שלנו, אבל אם זה למשל יהיה בארכיאולוגיה, צריך להיכנס ללוח הבחינות של ארכיאולוגיה, כל חוג והלוח הבחינות שלו. יש שאלות? משהו ספציפי שאני יכולה לענות או שאני אמשיך? יש לי שאלה. כן. אז כך, שלום. לא הבנתי בדיוק איך זה הולך, כאילו, שאני רוצה לבנות את התוכנית הלימודים שלי ברב תחומי, אז כאילו, אם אני רוצה למשל רטוריקה ורוצה פסיכואנליזה, בואי נגיד, אז כאילו, או שאני הולכת על זה או זה, או שזה רב תחומי שאני יכולה לבחור. שלושה הקבצים, את אמורה לבחור 3 הקבצים, להתחיל איתם ולסיים איתם, זה כמו 3 חוגים קטנים. אוקיי, זה כמו 3 חוגים קטנים שבכל אחד מהם יש את קורסי החובה, שבשנה הראשונה את משבצת את הקורסי החובה של 3 ההקבצים, או ליבה. אז כי אני בוחרת אחד מ3 הקבצים שדובר עליהם, ואני מתחילה איתם ומסיימת איתם? בדיוק. אוקיי, העבודה הקשה היא בעצם לבחור איזה הקבצים את רוצה ללמוד ולהתמקד. שיר, אני אוסיף הבהרה קטנה, יכול להיות שזה לא ברור. כשאנחנו מדברים על 3 הקבצים, כל אחד מהם הוא בערך בהיקף של 20 שעות. בסיכומו של דבר צריך ללמוד 60 שעות, כן? אז כל הקבץ הוא או 16 או 20 שעות, אתם בוחרים, אני לא רוצה להיכנס לרזולוציות האלה, אבל רק שתבינו את המתמטיקה פה, 2 הקבצים עם סמינר, שכל אחד מהם 20 שעות, זה יחד 40, הקבץ נוסף שלישי, לפי בחירתכם איזה, של 16 שעות, ועוד קורס מבוא, ועוד תרגיל בכתיבה אקדמית בשנה הראשונה, יש לכם ביחד 60 שעות. אתם מתחילים בשנה הראשונה ב3 ההקבצים. בכל אחד מהם יש קורסי חובה, קורסי ליבה, קורסי בחירה, אבל עדיף שתתחילו את 3. כלומר, אתם חייבים לבחור גם את קורסי החובה של 3 ההקבצים, וגם את קורס המבוא ששירה הראתה קודם, וגם את קורס הכתיבה האקדמית בשנה הראשונה. מה ההבדל בין שיעורי ליבה לשיעורי חובה? קודם צריך לעשות את שיעורי החובה, ורק אחר כך לעשות את שיעורי הליבה, זה ככה יותר זה בנוי, הליבה בנויה על החובה, והבחירה היא כמובן בסוף. זה מבנה היררכי. תודה. תודה למה שאמרת, אם אפשר לשאול. אני אישית עברתי לתוכנית ממסלול אחר, זאת אומרת שאני בעצם עכשיו מתחילה שנה שנייה. עכשיו אני כאילו סגרתי איזשהו הקבץ, ובעצם זה אומר שנשארו לי 2 לעשות 2 הקבצים. עכשיו זה כן בסדר לעשות הקבץ בשנה ב' והקבץ בשנה ג' או עדיף ממש לערבב ביניהם? לא, כמו שאמרתי קודם, גם מי שמתחיל בשנה ראשונה עדיף שיתחיל ב3 ההקבצים, כי אי אפשר לעשות את הכל בשנה אחת. כמו שבמתמטיקה צריך קודם את קורסי הבסיס, אינפי 1, ואחר כך את אינפי 2, ואי אפשר בשנה אחת לעשות, או בסמסטר אחד לעשות גם וגם, אז בוודאי שבשנה אחת אי אפשר לעשות הקבץ 1, ובשנה אחרת הקבץ 2. חייבת לערבב קודם ללמוד את קורסי החובה, אחר כך את קורסי הליבה והדברים הנוספים. אני אוסיף גם ואומר שאי אפשר ללמוד סמינרים לפני שמסיימים את קורסי החובה של התוכנית וקורסי החובה של ההקבץ. אז בשנה אחת זה לא ריאלי, ולכן חייבים ללמוד במקביל בעצם. תחשבו שזה פשוט 3 חוגים במקביל. ויש לכם בנוסף עוד חוג נוסף שזה החצי תואר במקום אחר. בסדר? חשוב לי גם לציין שתכירו, מי שעוד לא מכיר, יש את האתר של התוכנית, אוקיי? מפה יש את כל הכישורים גם לידיון, גם לתאריכי הבחינות. אתם רואים פה בצד הזה? אוקיי, חיפוש מערכת שעות, לוח שנת לימודים, שאנחנו עוד נעדכן את זה. יש פה את כל הכישורים שצריך. אם אתם צריכים משהו ולא זוכרים איפה הכישור נמצא, תיכנסו פשוט לאתר של התוכנית ותדעו לצאת מכאן.
אני רוצה להראות לכם עכשיו את הבידינג. אפשר לשאול עוד שאלה לפני רגע? כן, בטח. יש לי 3 תוארים אחרים, בגלל זה אני צריך לעשות, אני לומד בהיסטוריה של עם ישראל, רק חוג אחד בשביל לקבל את התואר. האם ההקבצים האלה מתייחסים גם אליי? לא הבנתי את השאלה, אתה רשום לתוכנית שלנו? אני בהיסטוריה של עם ישראל, נרשמתי והבנתי מהמזכירות שאני צריך לעשות רק חוג אחד, כי יש לי 3 תוארים אחרים לפני זה. אז אתה לא במקום הנכון אם אני מבינה אותך. למה? אתה נרשמת לתוכנית הרב-תחומית? כן. שירה, הוא מתכוון שהוא צריך לעשות חד חוגי, נכון. אז אתה מתכוון אתה מה שנקרא תוכנית לאחר תואר, כי יש לך תואר ויותר. אז אתה אמור ללמוד אצלנו 3 הקבצים בלי הקורסי חובה, 56 שעות. הבנתי, אוקיי. בסדר? כן. אז אתה יכול את הקורסי חובה, ואז ישר להיכנס לסמינרים במידה ותרצה, אבל עדיף ללמוד קודם כל את החובות, ליבות, ורק לאחר מכן להיכנס. ככה שיבצתי את זה. בסדר? כן. אוקיי. אני רוצה עכשיו להראות לכם את הסרטון, אחרי זה תוכלו לשאול שאלות, גם לכתוב בצ'אט, גם להיות איתנו בקשר, אפשר לקבוע גם פגישות עם היועץ שמגיע. בואו נראה. תגידו לי רק אם שומעים. שלום רב, בהמשך להנחיות הבידין הכלליות, רצינו להציג לכם למעשה את האופן הרישום הייחודי בתוכנית שלנו. לאחר הכניסה אנחנו רואים את המסגרות בעצם של התוכנית, שזה למעשה ההקבצים, רשימת ההקבצים שלנו, אנחנו רואים פה את זה בשתי רשימות. אני כבר בחרתי פה את הקבץ ניהול, סימנתי את תרבות דיגיטלית, היסטוריה כללית, והכי חשוב לסמן את קורסי חובה הכלליים. זאת אומרת, אנחנו מסמנים 4 סימונים, 3 הקבצים והקורסי חובה הכלליים. אחר שסימנו, אנחנו לוחצים על אישור, ואנחנו עוברים ישר לבחירה של הקורסים, בהקבץ ניהול, זה ההקבץ הראשון שהוא מראה לנו כאן. אני אסמן באופן אקראי 2 קורסים. פה אפשר לראות את באיזה סמסטר, המכסה שנדבר עליה ברישום בסוף. יש לנו פה את היום, שעה, שם המורה, סילבוס, סטטיסטיקה. אחרי שסימנתי, אני רוצה לעבור להקבץ הבא, פותחת את הרשימה, עוברת להקבץ השני, לוחצת על חפש, לוחצים על חפש, ואז אנחנו רואים פה את הרשימה של תרבות דיגיטלית, לבחר 2 קורסים, אתם אמורים לבחור, אני מזכירה את קורסי החובה בכל אחד מההקבצים, עוברת בחזרה לעוד הקבץ, לא לשכח ללחוץ על חפש כדי שזה יעבור, נסמן 2 קורסים, אחרי שסיימנו, אנחנו עוברים שוב להקבץ האחרון, שזה בעצם קורסי החובה הכלליים, חפש, אני למעשה מסמנת כתיבה אקדמית, אחד מקורסי החובה, בסדר? ואחרי שסיימתי, אני לוחצת למטה אישור במעבר לבקשה, וכאן אנחנו בעצם רואים את הקורסים שבחרנו, ועכשיו אנחנו צריכים לשים את הניקוד, אוקיי? לתלמידי שנה ראשונה יש 100 נקודות, איך אנחנו עושים את זה כרגע? למשל, יש לנו פה מינימום, חשוב לזכור, מינימום לקורס, נקודות לקורס זה 5 נקודות, אנחנו שמים יותר נקודות בקורסים שהמכסה שלהם פחותה. זאת אומרת, אם יש 100 תלמידים או 20 תלמידים, אז איפה שיש 20 תלמידים, לתת ניקוד יותר גבוה, אבל המינימום הוא 5 נקודות. אני כרגע באופן אקראי עושים נקודות. אוקיי, אחרי שסיימנו, חשוב לשלוח את הבקשה, והשליחה בעצם זה הלחיצה פה על רישום. ברגע שאני לוחצת על רישום, הוא שולח את הבקשה, הבקשה נרשמה במערכת, אם יש הערות, במקרה לקחתי תלמיד שהוא לא שנה ראשונה, אז יש קצת יותר נקודות, ואז הוא נותן הערות, ניצלתם, לא ניצלתם, עליתם יותר נקודות, ותמיד אפשר לבוא לפה ולתקן, להוסיף ולחוץ ולשלוח את הבקשה ברישום מחדש, ואז אני רואה בעצם את מה שבחרתי. חשוב מאוד, אחרי ששלחתם והכל, לתעד את מה שעשיתם, אפשר לצלם מסך, להדפיס, אפשר ללחוץ בסיום ומעבר להדפסה. וזה הכל, בהצלחה. רגע, יש לי שאלה. אני ניסיתי להיכנס לסטטיסטיקות הרישום הקודמות, כי כתוב שכדאי להתייעץ במתן הניקוד, עם הסטטיסטיקות של השנים הקודמות, וזה לא נתן לי אפשרות להיכנס. אולי בגלל שעשיתי את זה לפני שעה 11 היום בבוקר?
לא, קודם כל אם זה רק התחיל ב-11 אז כן, אבל גם לא בטוח שיש סטטיסטיקות אם זה קורסים חדשים. הבנתי. אז פשוט צריך לשים לב. בסדר גמור. פשוט להסתכל על העמודה של המכסה, אם יש רק 5 מקומות, אז לתת כמה שיותר. פשוט לעשות את זה. שנה ראשונה בקורסי חובה זה אמור להיות לכם יותר קל. אוקיי. אתם מקבלים 100 נקודות, פשוט מחלקים את זה. חשוב לי רק להגיד שיש 2 מקצים. יש מקצה ראשון, ואחרי זה יש מקצה שיפורים. ובמקצה שיפורים מקבלים את כל 100 נקודות מחדש, אבל על פחות קורסים, כי חלק כבר קיבלנו במקצה הראשון, ואז מה שכבר קיבלנו הוא שלנו. בסדר גמור. ואם קיבלנו הכל, אז גם לא צריך לעשות את המקצה השני, כי כבר הכל קיבלנו. בסדר גמור. בסדר? בהצלחה. תודה. צריך לנצל את כל הנקודות? כאילו בבידינג? אתם מקבלים 100, זה לא הרבה, אבל כמו שראית מקודם, הוא רשם, נכון, הוא היה רשום שאני לא ניצלת, יכולתי להשאיר את זה ככה. זאת אומרת, זה לא... אי אפשר אבל יותר, הוא יתריע, נתתם יותר מהמכסה, תתקנו. זאת אומרת, זה לא ישלח עד שזה לא יהיה תואם. שירה, יש 100 לכל תוכנית? כלומר, אם יש ניסה רב תחומי והיסטוריה, אז יש לי 100 להיסטוריה, 100 לרב תחומי? לנו יש 100, יכול להיות שבהיסטוריה, יעל, את יודעת? כל חוג והמספר שלו מבחינת ה... הבנתי, אז 100 זה רק לרב תחומי. רק לנו, לא מתחלק לשני חוגים, לא. אוקיי, תודה. בסדר? כמה הקבצים צריך לבחור עם סמינריון? 2? 2. אבל בעצם את יכולה לבחור 3 עם סמינריון, כי רוב ההקבצים הם עם סמינר. יש רק 3 אם אני לא טועה, יזמות, חינוך ומדעי החברה, שהם ללא באופקים, אבל הוא כבר אי אפשר השנה, הם ללא סמינר. כל השאר זה גם וגם, ואת מחליטה לקראת השנה השלישית, איפה את תרצי ואיפה לא. בסדר? בשאלה האחרונה, אם אני רוצה לשמוע על כל ההקבצים האחרים, נגיד יש איזה הקבץ אחד שמעניין אותי שלא דיברו עליו פה, רק לקרוא על זה, או שאפשר כאילו לדבר? גם לקרוא, ויש גם באתר של התוכנית, יש עוד גם הרצאות וכל מיני, ככה כמו שראינו עכשיו, של אותם מרצים וגם מרצים נוספים, אז תכנסי לשם, אולי יש שם מענה למה שאת מחפשת. בסדר? איזה הקבץ למשל? נגיד לימודי סביבה. הבנתי, זה אני לא בטוחה שיש, אבל זה יותר לקרוא ולהבין, אבל אם יש משהו ספציפי, פשוט תכתבי ונבדוק. בסדר? אגב, תמיד אפשר לפנות ליועץ, רונן צדקה, ולהתייעץ איתו. את רוצה לדעת מה מלמדים בהקבץ א', ב' או ג', כן? הוא ישמח לעזור. הערה שנייה, תשימו לב, אתם לוקחים גם חוג נוסף. אתם לא יכולים לבחור, במידה שלקחתם למשל את החוג הנוסף שלכם כספרות, אתם לא יכולים לבחור הקבץ ספרות, כי אז זה יהיה אותו דבר. בסדר, אם לקחתם מהחוג השני שלכם פילוסופיה, אתם לא תבחרו אחד מהשלושת ההקבצים פילוסופיה. אבל הם יוכלו ללמוד הקבצים פילוסופיים, שיש בהם את הגישה שזה לא מונע. שזה לא מונע. רונן, אתה יכול לשלוח לנו את המייל שלך? אני אוסיף אותו. אגב, רק שהבהרה לגבי פגישה או שיחה עם היועץ, זה דרכנו, דרך המזכירות, פשוט ליצור איתנו קשר. אוקיי. ואפשר פשוט דרכנו. יש ביום חמישי קצת מקום, ואם מישהו רוצה אגב לבוא אלינו למזכירות, אפשר ביום רביעי, אבל לתאם מראש גם, ליצור איתנו קשר טלפוני, ונתאם פגישה בגלל הקורונה וכזה, אז אנחנו צריכים בתאום מראש. שירה, יכול בגלל הבידינג להיווצר מצב שכאילו אני לא מקבל את הקורסי חובה של ההקבץ שלי ששמתי, ואז מה אני אמור לעשות? כאילו לבחור הקבץ אחר, לדחות את זה לשנה? לא, קודם כל זה די חריג אם זה קורה, יכול להיות שאולי או בטעות, יש לפעמים שטויות ששוכחים לתת נקודות, או יש חלופות וכן הלאה, או יש חפיפה בטעות שבחרת בין 2 קורסים, אז יהיה באמת חשוב לזכור לא לנסות להירשם ל2 קורסים באותה שעה, גם בחוג השני, כי זה המערכת בודקת, ואם אתה לא מקבל, אז פשוט לנסות במקצוע השני, ואם משהו לא מסתדר, פשוט תיצור איתנו קשר ונבדוק מה לעשות. לא לדחות או משהו כזה, ולהגיד שאתה לא רוצה את ההקבץ, אם זה הקבץ שאתה מאוד רוצה ללמוד, לא לוותר, בסדר? נמצא פתרון. אוקיי, תודה.
ואמרת גם על לתת נקודות יותר לפי כמות האנשים שיש, איפה רואים כמה... העמודה של המכסה, העמודה שעכשיו היה את הטבלה שראינו, אז יש עמודה של המכסה. אז רואים 20, 30, 5, 4, כמה נתנו לנו, לתלמידי התוכנית, בקורס עצמו. אוקיי, תודה. כי אם אתה לומד ארכיאולוגיה, אז נתנו לנו 20 מקומות בקורס מסוים. בסמינר יתנו 2, שזה כרגע פחות רלוונטי. אבל נגיד כתיבה אקדמית, יש כמה קבוצות, וזה בסביבות ה-20 תלמידים, אז אם אתם רוצים דווקא כתיבה אקדמית מסוימת מתוך הרשימה, עדיף לתת טיפה יותר כדי בוודאות לקבל אותה. אני רק רוצה גם לציין שיש, גם אם יש משהו לא מסתדר לכם אחרי המקצים, פשוט להיות איתנו בקשר ונראה מה נוכל לעשות. בסדר? יש גם מועד השינויים, לא לדאוג. בשביל זה יעל ואני פה, ורונן. והרישום הוא שנתי אגב, שאני גם חשוב, כי יש חוגים שזה רק סמסטריאלי, אז הרישום אצלנו הוא שנתי לכל השנה. בסדר? שאני רוצה לרשום היום בבידינג לקורסים, אז אני רושמת לסמסטר א' וסמסטר ב'? ביחד, כן. כשאני דיברתי על 6 שעות להקבץ, זה שנתי, זה יכול להיות קורס אחד באלף ו2 קורסים בב', או 3 בהקבץ אחד בסמסטר מסוים, סליחה, בהקבץ אחר. זה תלוי איך המערכת, הפאזל שאתם בונים. אוקיי. בסדר? אבל אם פתאום בסמסטר ב', בגלל שהחוג השני שלי הוא סמסטריאלי, יהיה התנגשות, אז אני אוכל לשנות לקראת סמסטר ב'? כן, יהיה שינויים, כן. כמה ימים לפני תחילת הסמסטר, תוכל לשנות, כי זה יכול לקרות, וגם מועד השינויים, שזה השבועיים הראשונים של הלימודים, ניתן גם לשנות, במידה ויש מקום. זהו, אם נגיד נרשמתי לקבץ אחד, ופתאום, לא יודעת, ממש נשמע לי שבא לי לקבץ אחר, אני יכולה להחליף? את יכולה להחליף, וצריך פשוט לבדוק איזה קורסים, מה שנקרא, את מפסידה או לא מפסידה, כי יכול להיות שכבר למדת שם קורס 1 או 2, אז אם הם מתאימים להקבצים שאת כבר לומדת או תלמדי, אז אפשר יהיה להעביר, ואם לא, בכל מקרה יש את היועץ, שבשביל זה הוא פה, פעם בשבוע הוא יושב כאן, אוקיי? ובשביל זה לשאול אותו, לא, אני סובלת בהקבץ הזה, זה בסדר גם להגיד, כי לא כל אחד מתאים לו כל הקבץ, יכול להיות שעשית בחירה שאחרי סמסטר את מבינה שלא, אין בעיה להחליף, פשוט ליצור איתנו קשר ונתקדם משם. תודה. קשר. אגב, הסרטון של הבידינג, אם אנחנו כבר זה, גם שלחנו לכם וגם הוא נמצא באתר של התוכנית. אם תרצו עוד פעם לראות איך בדיוק, כי אני מדברת מהר שם, כי אני מדברת מהר, אז אפשר שמה לעצור ולראות. ויש לכם 3 שנים להבין את המשפטים המהירים של שירה. רציתי לשאול, יכול להיות שיהיו קורסים שלא ייפתחו אם כאילו לא נרשמים אליהם מספיק תלמידים? שאלה טובה. עקרונית כן, אבל נניח, זה לא הבעיה של התלמידים. עוד לא קרה שהתקלנו אתכם, בוודאי לא בקורסי חובה, ואמרנו לכם, אופס, אין אנשים, אין נרשמים, אין קורס, תחפשו משהו אחר. סבבה. ורציתי לשאול גם על התנגשות בין מבחנים של קורס אחד מהרב-תחומית וקורס אחד מהחוג השני שלי, בקורסים ששניהם חובה. מה אני עושה במקרה כזה? שני קורסי חובה מגיע מועד נוסף, אבל את אמורה בעצם להיבחן במועד א' בבחינה אחת, במועד ב' בבחינה שנייה, ואם חס וחלילה את נכשלת, את יכולה להגיש בקשה לוועדת הוראה, ואם זה לפי נהלי האוניברסיטה, אז תקבלי מועד נוסף. בסדר? ויש פשוט תמצית הוראות האוניברסיטה בידיון, אפשר לראות בדיוק. מגישים אחרי, בתקווה שלא תצטרכי. תודה. בבקשה. לתלמידים משלבים זה קצת סודוקו, נגיד אני עושה עם משפטים, יש אפשרות לבוא אליכם ולהראות את המערכת ולוודא שלא פספסתי שום דבר? את יכולה, כמו שאמרתי, ביום רביעי, פשוט תתקשרי אליי או תכתבי לי במייל, אם אני לא עונה, כי יש כמויות, אז תתקשרו, בסדר? כי אנחנו בתקופה כזו, ונקבע ביום רביעי, באיזה שעה תבואי, בשמחה. תודה.
נגיד אם יש לי כתיבה אקדמית גם בחוג השני, אז אפשר לוותר על אחד הקורסים? לא, כתיבה אקדמית חייבים ללמוד גם כאן. מה החוג השני שלך? תקשורת, לדעתי יש שם כתיבה אקדמית. כן. זה משלים ל-60, צריך את הקורס הזה גם כאן. זה גם משהו אחר, זה לא אותם מרצים. אוקיי. שירה, את שלחת לנו את המייל שלך? את המייל שלי לא, אני לא שם. כדאי שנעשה את זה. אבל המייל של התוכנית... הוא כתוב בצ'אט. הוא כתוב בצ'אט? כתוב. נוכל? כן. סיימנו נראה לי, נכון? אין עוד שאלות? יש לי עוד שאלה לגבי אחרי הלימודים, אחרי התואר, שוק העבודה. איך זה הולך בשוק העבודה? באיזה מקומות נוכל לעבוד יותר? אם יש לכם עוד 2 דקות, אני יכול להראות לכם סרטון שאנחנו הקלטנו עם בוגרים שלנו, ובדיוק במענה לשאלה שלך. כי השאלה הזאת, אני מניח, רגע, אבל אולי יהיו עוד כמה שאלות, אני אחפש את זה, משום מה אני לא הכנתי אותו, כי לא חשבתי נקרין. אגב, הסרטון הזה, שירה, נמצא באתר? כן. הוא נמצא באתר, נכון? זהו, אז משום שאני לא הכנתי פה, אפשר לראות אותו באתר. זה איפה שרשום דוקטור קוטי שון, נכון? לא, עם שני הבוגרים. אם הוא לא נמצא... חכה רגע. הוא נמצא, רגע, שנייה, אני תכף מוצאת אותו, כי זה היה אצלי. הראשי? לא, זה לא זה. שלנו, שנייה. בוא רגע, איפה האשר? גם לשאול שאלה? אני עברתי ממשפטים. רגע, מישהי דיברה לדעתי. כן. אני יכולה לשאול שנייה שאלה לפני הסרטון? כן. אני עברתי ממשפטים. אני יכולה לבדוק איפשהו אם יש לי נקודות זכות שאני יכולה, או שזה לא קשור. זה ליועץ, פשוט להתקשר ולתאם עם היועץ. אוקיי, שזה אומר לשלוח לך מייל ואז לתאם לפי זה? כן, לא, להתקשר יותר טוב, כדי שנוכל ישר לתאם ולקבוע. להתקשר אליכם. אלינו, כן. אוקיי, תודה. לא שמעתי? היי, אני תכלת, סטודנטית בתוכנית הרב-תחומית במדעי הרוח. ברוכים הבאים. התוכנית הרב... רגע. זה אמרתי את זה. שלנו. זהו. זה. We can't manage work like this. That's why I use Monday.com. My team uses it to manage projects, sales, recruitment, everything. Who the hell are you? I'm you. 1 minute into the future. What happened to you? Check this out. You put everything you're... אתם רוצים ללמוד, לעבוד, להצליח, זה ברור. אבל רגע, מאיפה בכלל מתחילים? שלום, בוקר טוב, שמי דוד סימקין, אני מנהל צמיחה פה בפלג יישומי תוכנה. החוויה הלימודית עצמה של ללמוד מגוון רחב של קורסים, שלך יש לאפשרות לבחור ולא כופים עליך, הסילבוס, זה משהו שתורם לך גם אחר כך, בין השאר, בשוק העבודה עצמו. בשוק העבודה של היום, לשלוט בשדה ידע אחד, זה לא מספיק. צריך להרחיב את ארגז הכלים שלך, וצריך ללמוד כל הזמן מיומנויות חדשות, שפות חדשות. היכולת ללמוד היא יכולת המפתח, כי עולם ההייטק הוא עולם מאוד רחב. מה שאומר צריך לדעת ללמוד איך ללמוד.
שמי שרון שולטי ואני מנהלת תוכן בחברת פרסום אונליין. היום בשוק העבודה יש ביקוש לאנשים שהם מולטי-דיסציפלינריים, שהם רב-תחומיים בעצם, שיש להם ידע מאוד רחב בהרבה מאוד תחומים, וללא ספק הלימודים של התוכנית הרב-תחומית, הם נותנים איזושהי פרספקטיבה מאוד רחבה, שממש תורמת להצליח להיכנס לכל התחום הזה של הרשתות החברתיות, של הפרסום, של השיווק, של כתיבת תוכן, עריכת תוכן. בעולם של היום בכלל, שהוא מפוצץ בתוכן מכל הכיוונים, זה ממש קריטי להבחין בין מה שחשוב ומעניין למה שפשוט לא רלוונטי. שרון ודוד התחילו כאן, בתוכנית הרב-תחומית במדעי הרוח באוניברסיטת תל אביב. כאן הם רכשו כלים שאפשרו להם להצליח בשוק העבודה. מה זה כלים? כלים זה יכולת אנליטית. כלים זו תפיסה היסטורית. כלים זה מתן פתרונות יצירתיים לבעיות מורכבות. כלים זו מיומנויות רטוריות ויכולת לעמוד מול קהל. אצלנו תוכלו ללמוד ברמה האקדמית הגבוהה ביותר את מה שבאמת מעניין אתכם. סקרנים? יירשמו עכשיו לפגישת ייעוץ. אני מחכה לכם. יופי, תודה. אני מקווה שהסרטון הזה נותן איזושהי פרספקטיבה כלשהי. חברים, רציתי להודיע לכם על הספורט.